וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותיך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, ויעסקן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה כאשר ציווה אדוני את משה. זה למעשה הפסוקים שפותחים את פרשת שבוע רבותיי, ויש לנו בהמשך. ויהי אנשים אשר היו תמאים לנפש אדם ולא יכלו לעשות הפסח ביום ההוא, ויקרבו לפני משה ולפני אהרון ביום ההוא, ויאמרו האנשים ההם אליו, אנחנו תמאים לנפש אדם, למה ניגרע לבלתי יקריב את קורבן אדוני במועדו בתוך בני ישראל. ואומר עליהם משה, עמדו ואשמעם היצווה אדוני לכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, איש השקיע תמא לנפש או בדרך רחוקה לכם או לדורותיכם, ועשה פסח לאדוני וכולי. כל פרשת פסח שני זה מעשה עניין אחד שראינו פרשת שבוע, נראה פרשת שבוע. ויש לנו רבותיי בהמשך עוד משהו שגם מתקשר לזה, אני רוצה בעזרת השם לעשות משניהם קצת סיכום. והספסוף אשר בקרבו יתאבו תאווה, וישובו ויבכו גם בני ישראל, ויאמרו מי יאכילנו בשר. זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים, את האבטיחים ואת האבטיחים ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים, ועתה נפשנו יבשה אין כל בלתי אל המן עינינו, והמן כזרע גד הוא ועינו כעין הבדולח וכו'. יש לנו בהמשך רבותיי עוד משהו, גם העניין של עם ישראל בוכים והם רוצים בשר. עם ישראל בוכים ומבקשים בשר. הם מבקשים בשר, לא טוב להם, ואז הקדוש ברוך הוא מביא סלבים וכו' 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 וכו'. אני רוצה להתמקד בנקודות הללו קצת, לנסות להבין. רבותיי, שהייתי ילד היה משחק שקראו לו טוק טוק, מי אני ומה שמי. אני פשוט רוצה להקיש לעצמי בגב או על הלב או לא יודע איפה שלא יהיה, ולשאול את עצמי מי אני ומה שמי. מי אנחנו רבותיי? אנחנו יודעים, הכר את המחשב, הכר את מדעי המדינה, מדעי הרוח, חולי רוח, הכל מכירים. הכרת פעם, עשית היכרות עם עצמך, עשית היכרות עם השכנים, עשית היכרות עם דודים, עם חברים, עשית היכרות עם מי לא. נעים מאוד קוראים לי מוטי, נעים מאוד קוראים לי יוסי, נעים מאוד קוראים לי אבי. עשית נעים מאוד עם כולם. אך שלכן, עשית פעם נעים מאוד קוראים לי אני? אולי זה לא נעים בכלל, מי יודע? אולי באמת לא נעים לנו להכיר את עצמנו? באמת זה מאוד מעניין, רבותיי, יכר את עצמך. האם מישהו מאיתנו באמת חושב שהוא מכיר את עצמו? אני טוען שלא. אני טוען, רבותיי, שאנחנו יכולים להכיר את כל העולם כולו, אבל לתת הצצה הפנימה לתוך הבטן שלנו העצמית, זה עדיין מאוד מאוד רחוק מאיתנו, אנחנו בני האדם. אתם יודעים, אפילו במובן הבשרי שבעניין, במובן החומרי, אתה יכול לדעת מדעי המחשב ולדעת איך עובדים מכונות. צריך את הפעם לחשוב איך אתה עובד, מי הכינך ומי הבינך. בואי נע, הסתכלת פעם על האצבעות שלך, על הידיים, על הרגליים, על הרצועות שזזות לך פה בפנים. רבותיי, ממש חוטים קשורים לך בפנים, כמו של פינוקיו. אתם יודעים מה שזה? הכל פה זז עם חוטים, רצועות ברגליים, רצועות בידיים. בואי נע, מערכות מופלאות, איזה מצלמה בעיניים שלך, מערכת השמיעה שלך, איזה שבלול יש לך באוזן. בואי נע, מערכות, מערכת שיש לך בתוך האוזן, שזה השיווי משקל שלך, שאם חסר לך בנוזל הזה אתה נופל. בואי נע, מערכות מופלאות. הכרנו את עצמנו, אני שואל, אפילו במובן החיצון. אני עדיין לא מדבר על נבחי הנשמה. אני מדבר על הפשוט שבפשוט, על הגוף. אפילו את זה עוד לא עשינו. אני מדבר על הכר את עצמך, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. רבותיי, בעלותיך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. אתה הולך להעלות את הנרות, את הנר של הנשמה שלך, נר השם נשמת אדם. אתה צריך להאיר מול פני המנורה הגדולה, מול הנשמה תהיה מהירה כלפי מעלה. הנשמה תהיה מושכת כלפי מעלה. הנשמה תבין, נר תמיד, תראו, נר תמיד דולק. הוא מושך למעלה. תראה, נר מנסה לטפס. נר השם נשמת אדם. הנשמה תמיד מנסה לטפס למעלה. ובאמת רבותיי, אני רוצה באמת, על מה שאני מדבר כאן, אני רוצה לשאול שאלה. ראינו פה רבותיי, אנשים שהיו תמאים לנפש אדם. מראה, מסכת שבת מביאה דיון, מי אלה היו? מישאל ואל צפן, או נושא ארונו של יוסף. מחלוקת בגמרא.
בין כך ובין כך הם טמאים לנפש אדם. מה זה נפש אדם? מה זה נפש אדם? הם טמאים טומאת מת. ומי שטמא טומאת מת לא יכול לעשות קורבן פסח. הם באים למשה בטרוניה. למה נגרע לבלתי יקריב את קורבן השם במועדו? שימו לב רבותיי, באים אנשים עם תביעה קשה מאוד. בואי נה, אנחנו עסקנו במצווה. התעסקנו באמת. ולא סתם מת. או שזה מישאל ואל צפן שהתעסקו בנדב ואביהו, שני גדולי עולם שמשה רבן אומר לאהרון שהם יותר גדולים ממני וממך. או שמדובר פה בנושא אהרונו של יוסף הצדיק, רבותיי, שכל עם ישראל יצא בזכותו ממצרים. צדיק יסוד עולם נאמר יוסף הצדיק, יוסף הצדיק. בואי נה, הם נושאים אותו במסירות נפש. ומה הם באים בטענה? תשמע, נכון, עשינו מצווה. למה בגלל המצווה נפסיד מצווה? בואי נה, מצווה גוררת מצווה. למה אנחנו נפסיד? בואי נה, עם ישראל עושה קורבן פסח. אנחנו לא, למה? כי מי שטמא מפסיד. ריבון העולמים, מה פתאום? אנחנו לא מוכנים. רבותיי, אומרים להם, אתם פטורים. אדוני, אתה טמא, אתה פטור. הם באים בתביעה, למה ניגרה? איזה גריעות הזה, עיסרון. כל עם ישראל יהיה להם את המצווה הזאת, ולי לא? ניגרה. אני אהיה חסר. אני ארגיש חיסרון בעצמי, שלכולם יש מצווה ולי אין. אבל אתה פטור. זה לא עוזר לי, המילים האלה פטור. זה מרגיש לי חסר. הם באים למשה רבנו בתביעה, גם אנחנו רוצים להקריב קורבן השם במועדו. רבותיי, משה רבנו עומד ואומר, ריבונו של עולם, בואי נה, זה תביעה חזקה מאוד. רש"י אומר שהאנשים האלה היו אנשים צדיקים, וראויה הפרשה הזאת הייתה להיאמר פסח שני, אבל הם זכו בפרשה הזאת. הם זכו בפרשה הזאת, רש"י אומר. אומר רש"י, למה ניגרה? אמר להם, אין כקודשים קרבים בטומאה. אמרו לו, יזרק אדם עלינו בכהנים טהורים, ויאכל הבשר לטמאים. אמר להם, עמדו וישמע, כתלמיד המובטח לשמוע מפי רבו, אשרי ילוד אישה שכך מובטח, שכל זמן שהיה רוצה היה מדבר עם השכינה. ילוד אישה, משה רבנו, אומר לך כמו, אחד אומר לך, תשמע, אתה שואל אותי שאלה? אני לא יודע, אני צריך ללכת לרב יותר גדול ממני. לא יודע, אני לא עסוק בנושא הזה, אני שואל רב יותר גדול, אני שואל גדול הדור. משה רבנו, סליחה, אני לא יודע, אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אני כבר חוזר. אתם שומעים? הוא לא מדבר עם רב, עם אליהו הנביא. שנייה. ריבונו של עולם, תשמע, יש פה אנשים, מה אתה אומר? אומר, שנייה, אני הולך לשמוע. מובטח לשמוע הלכה מפי רבו. הוא לא אומר, נראה אם השם יענה לי. אמר להם, עמדו וישמע מה יצווה השם לכם. שנייה, אני חוזר. זה משה רבנו. הוא בטוח שהשם עונה לו, אין שאלה בכלל. הרבותיי, אבל רש"י ממשיך. אומר רש"י, וראויה את הפרשה זו להאמר על ידי משה כשאר כל התורה כולה. אלא שזכו אלו שתאמר על ידיהם שמגלגלים זכות על ידי זכאי. רבותיי, זכות מגלגלים על ידי זכאי, והם היו זכאים גדולים. פרשה הזאת הייתה צריכה לאמר ממילא, פרשת פסח שני, איש איש אשר יהיה תמל הנפש, הוא בדרך רחוקה ועשה פסח ולא עשה פסח, אז ממילא יש לו את י' באייר. זה פרשה שהייתה ראויה לאמר גם כך. אבל הם זכו, כי מגלגלים זכות על ידי זכאי. מה הם זכו? מה הזכות הזאת? מה זה זכו? במה? בכוח מה? בכוח התאווה הגדולה שהייתה להם למצוות. הם לא חיפשו להיות פטורים, הם חיפשו להיות חייבים, הם חיפשו להתמלא. רבותיי, אנחנו הרבה פעמים רואים שאני פטור ממצווה. וואלה, ברוך השם. ברוך השם. פטור, מה אתה רוצה? אני לא חייב. רבותיי, להפסיד מצווה זה להפסיד נצח. להפסיד מצווה זה להפסיד נצח. להפסיד מצווה זה להפסיד את השלמות שלי. אני סיפרתי לכם את אותה גמרא שמספרת, זה מדרש על רבי שמעון בן חלפתא, שהיה עני מרוד ולא היה לו לפרנס את השבת, והלך והתפלל לקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבונו של עולם, אין לי מה לאכול. ירדה יד מן השמיים והביאה לו רגל מזהב. לקח את הרגל, הלך לצורף, נתן לו על החשבון, קנה מאכלים, עשה שולחן מפואר, חזר הביתה. פש, איזה יופי. אשתו רואה שולחן מפוצץ במאכלים. היא יודעת שבעלה תפרן, אין לו שקל. מאיפה כל כך הרבה אוכל? אמרה לו, שימלה, מאיפה הכסף? אמר לו, תאכלי ותשתקי. מה את שואלת שאלות? אמרה לו, תקשיב טוב, אני לא אוכל את הצ'אט, אתה לא מספר לי מאיפה זה, ממתי נהיית גנב?
מאיפה כסף? מה אתה מסיים? לא היה לכם בבוקר 30 אגרות לשים בעיר ברך דוד. אתה בא, שם לי על השולחן פה מאכלים שלא מביישים בית של עשיר גדול? מניין? אמר לה, תאכלי ואל תשאלי שאלות. אמר לו, אני נשבעת לך שאני לא אוכל לדעת שתגלני מכאן אלו. ראה שאין ברירה. סיפר לה את המעשה. הלכתי לזה, התפללתי, הורידו לי יד מן השמיים, יד של אש, נתנו לי רגל מזהב. אמרה לו, מה? תגיד לי, אתה השתגעת? מה? מה, אתה רציני? מה אתה רוצה? שמה? שלעולם הבא, השולחן של חברנו יהיה מלא ושולחננו יהיה חסר? לכולם יש שולחן עם ארבע רגליים, בעולם הבא לא נהיה שלוש רגליים, שרגל אחת לקחת פה? אמר לה, מה, דבר אצטיות, תאכלי. אמרה לו, תאכלי, לא אוכלת. לך לרב ותשאל אותו. למה הוא הלך לרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. שאל אותו את השאלה, אמר לו, רבי, כך וכך היה מעשה. אמר לו, אל תדאג, הכל בסדר, שלחו לך מהשמיים עליי. אמר לו, מה זה עליי? מה אני אגיד לאשתי? אמר לו, תגיד לאשתך, שאם יהיה חסר לכם בעולם הבא, עליי, אני מחזיר לכם משלי. עלה, הרב נותן פה אחריות, ביצוח. מה יותר טוב מזה? הרב הבטיח, אם חסר לנו, הוא מביא. הוא חוזר הביתה, אשתו אומרת לו, נו, מה הרב אמר? הרב אמר שאני צודק. מה אתה צודק? אפשר לאכול. מה זה אפשר לאכול? מה נעשה בעולם הבא? הוא אמר, אם יהיה חסר לך, הוא ישלים. אמרה לו, אין דבר כזה. קח אותי לרב, אני רוצה לדבר איתו. מה, נותן לו שומת, מה? קח אותי לרב. לקח אותה לרב, מה היא אומרת, מה אומר לרב, אני אמלנו משלי. אמרה לו, כבוד הרב, במחילה מכבודו. איך אתה תמלא לנו משלך שבעולם הבא אנחנו לא נראה אותך בכלל? כי כתוב, כי הולך האדם אל בית עולמו וסבבו בשוק הסופדים. כתוב בפסוק, כי הולך האדם אל בית עולמו. מה זה עולמו? מלמד שלכל צדיק וצדיק יש לו עולם בפני עצמו. אתה לא פוגש את החברים שלך. ממילא אנחנו לא נראה אותך, כתב בעולם שלך ואנחנו בעולם שלנו. איך תמלא לנו משלך? היא זרקה לו בומבה. הרב עוצר. הוא אומר, תשמע, היא צודקת. היא צודקת. מה אני אגיד לך? הרב, מה אני אעשה? אמר לו, לך תחזיר. לך תחזיר. רבותיי, הלך. מחר את כל מה שקנה לשבת, החזיר את הכסף לצורף, לקח את הרגל מהזהב, הלך ביער, אמר ריבונו של עולם, אשתי לא מרשה. אתה יכול לקחת? אומרת הגמרא תנא, קשה הנס האחרון מהנס הראשון. דמשמיא מיא יהוה מישכן לא שקלה, משמיים רק נותנים, לא לוקחים. ירדה יד מן השמיים ולקחה, יד מאש לקחה את הרגל חזרה וזה נעלם. אישה, בדרך כלל תביא לרגל אחת מזהב ותשבוך את שתי הרגליים, תגיד לך איפה עוד שלוש. כן או לא? כן. תראיתם איזה נשים היו? היא ענייה מרודה, אין מה לאכול שבת. במקום שתתחן את כל השולחן, תגיד לו, דיר בלק, אם שבוע שבת הבא לא תביא, גם ככה אני מרסקת אותך. לא. רגע, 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 מאיפה זה? מה? הביאו לך רק אחד, תגיד להם שיביאו עוד שלוש. מה, שולחן ומתיים רגל אחד? לא. רגל אחת זה יותר מדי. תחזיר חזרה, אני לא מסכימה. הרב נותן את הרי, גם הולכת להתווכח איתו והיא גם נצחת. למה? כי הם הבינו ערך של מצווה, מה היא? ערך של עולם הבא, מה הוא? כל מי שהוא נוטל חלקו לעולם הבא הוא נוטל, כמו רבי שמעון בר יוחאי, שהיה לו אחד התלמידים שנעשה לחוץ לארץ וחזר עשיר. התלמידים מטבע הדברים הסתכלו, והתחילו להגיד, וואו, ראית מאיזה אוטו הוא בא לישיבה? קלטת אח שלי? ראית איזה דירה הוא קנה שם ברחוב הסביונים 16? קלטת כמה קומות וכל קומה לפניך תשתחווה? ראית? ראית איך? ראית? בוא נראית איזה קניות הוא ממלא בסופר, ארבע עגלות, וירי יוסף את העגלות אשר שלח אביו. אתה ראית מה שזה? בוא נראה, אנחנו אין לנו שקל פרוטה לפרוטה, לומדים בכולל, בקושי נותנים לנו 800 שקל. בוא נראה, אפשר לחיות עם זה, אפילו לשלם מים אין לי מספיק. רבי שמעון בר יוחאי, אין לו הרבה בעיות לשלוח אותך לחול או לא לחול, לא צריך. קלט שהתלמידים מחפשים כסף, אמר להם, בואו איתי כולם. מי? כולם. לקח אותם לבקעה אחת על פני מירון. בקעה, רבותיי, בור גדול. ורבי שמעון בר יוחאי לא צריך יותר מדי. הוא לא צריך לעבוד בבורסה ולראות מתי השער עולה והשער יורד. זה בשביל רבי שמעון ביטול תורה גמור. עמד מול הבקעה ואמר, בקעה, בקעה, אם מלעיד ינרי זהב. רבותיי, תראו לכם בקעה. כל מטבע זהב ככה. יש לך רק אחד כזה, אתה מסודר. הכל מלא. אמר להם, חבר'ה, קדימה. כל מי שרוצה זהב, ראיתי בכולל אתם משתוללים, בנה, ההוא בעשיר, בבקשה. לקחת, תמלאו כיסים, תביאו שקיות, אפשר לקחת שקיות פה בסופר, שקיות של זבל, של אשפה למלא, והביתה. רבותיי, כולם מתכופפים, לקחת, איך שהם מתכופפים, אומר להם רבי שמעון. אבל דעו לכם, כל מי שהוא נוטל, חלקו של עולם הבא הוא נוטל. כל מי שתפס, זה רק חזרה, חזר.
מה? לא רוצים. לא? בקעה, בקעה. הכל שיעלם, הכל נעלה. חזרה ללימודים. אנחנו בעולם הזה לא מבינים מה זה ערך של מצווה. אבל הם ידעו. הם עמדו והרגישו חיסרון. לא חסר לי כסף או לא קיבלתי מנה. לא. לא ישבתי באולם ותשמע, בדיוק לי לא נשאר חתיכת לשון. לא. כולם קיבלו מצווה, קורבן פסח, ואני נשארתי עירום ועריה. אני לא עושה את המצווה כי אני תמה לנפש. למה אני גרע? אני גרוע. תגיד לי מה שאתה רוצה, תן לי תירוצים, אתה תמה, אתה פטור, תכלס אני גרוע. לכולם יש ולי אין. תכלס, הבאת לי רגל מזהב וחתכת אל חלקי. לא מוכן. באים למשה רבנו בצביעה, למה אני גרע? תשמע, זה לא פייר. אנחנו קיימנו מצוות, מצווה גוררת מצווה, איך שפה גרעה, מצווה גררה גרעה. לא יכול להיות. שמתם לב רבותיי? שמתם לב מה אני אומר? יש כאן תביעה של בני אדם למצווה. עכשיו שימו לב, מה זה פה? תאווה גדולה לרוחניות, נכון? בואו נמשיך רגע הלאה, ונראה משהו מאוד מוזר. רבותיי, עם ישראל משתולל פה, והספסוף אשר בקרבו, אמנם זה ערב רב, התאהבות אהבה. אתם יודעים מה זה התאהבות אהבה? יש בספרים קדושים שכתוב, התאהבות אהבה, מרוב שהם היו קדושים במדבר, ואכלו מן, לחם אווירים, לחם אבירים, לחם איברים, נבלע באיברים, לא יוצאים אפילו להתפנות, קדושי עליון, ומדברים עם משה רבנו, מדברים עם שכינה, רואים 70 זקנים, הגיעו למדרגות רמות, אפילו תאווה אין להם, הם התאהבו שיהיה להם תאווה. התאהבו תאווה, גם תאווה אין להם. הם מתאהבים לתאווה, בואי נע, הרבה זמן לנו תאווה, אין לנו אפילו תאווה. בואי נע, מה זה, איזה, הכל קדוש, תן לנו קצת ממשות של העולם הזה. והספסוף אשר בקרבו התאהבו תאווה, וישובו ויבכו גם בני ישראל, הם ידביקו גם את עם ישראל בשטויות שלהם, ויאמרו מי אכילנו בשר. אבל אתה אוכל בשר, אתה אוכל מן, יש בו את כל הטעמים, לא. אני רוצה לראות בשר עם צורה של בשר. אני רוצה לראות חתיכה של סטייק טובה ככה על הצלחת. עם כל הריח של זה, אתה יודע, עם שומן. בואי נה, אני רוצה קבב. בואי נשים לי על השולחן עכשיו איזה עוף ככה, צלוי. תן לי לאכול. מה אתה מביא לי? מן? כולו לבן, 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 כל הזמן אותו צבע. אני רוצה לחיות. שומים, בצלים, אבטיחים. תן לי! רבותיי, שמתם לב? מצד אחד ראינו פה תאווה ענקית של בני אדם, אנשים גדולים, דור דעה, להזכיר לכם. דור דעה, לא להתבלבל, רבותיי, לא מדובר פה בילדים קטנים. דור דעה, אנשים שזכו לראות השמיים נפתחו והיראה מראות אלוהים. מה שראה יחזקאל בן בוזי שקראנו בשבועות, זה היה להבדיל אלף אלפי הבדלות, להבדיל אלף אלפי הבדלות, כמו שמשה רבנו בא ועשה במצרים, הפך את הנחש, את המטה לנחש, והגיעו כל הילדים מכיתה ג' ואמר להם פרעו מכיתה א', תעשו לו והם עשו. זה היה כיתה ג' לראות את מה שראה יחזקאל בן בוזי, זה אפילו היה כיתה ג' מה שהם ראו ביום השביעי. רבותיי, עם ישראל בדרגות נוראות, שתבינו על מה מדובר. מדובר פה על דרגות של נבואה ודרגות של קדושה נוראות, שאין דברים כאלה, אין לנו מושג והשגה בדור הזה. רבותיי, אני לא מבין. מצד אחד אתה יכול לראות פה אנשים שמתאבים למה? לקדושה. חסר להם במה? חסר להם. למה נגרע לבלתי הקריב קורבן השם במועדו? כולם עושים מצווה ואני לא. למה? אתה פטור. לא, אני לא רוצה להיות פטור, אני רוצה להיות חייב. דבר עם הקדוש ברוך הוא, ואז ברור עולם נותן להם אופציה לעשות פסח ב-י"ד באייר. רבותיי, אני רוצה לשאול את עצמי שאלה. מצד אחד אתם רואים פה תאווה גדולה למה למצווה. מצד שני, רבותיי, תראו איזה תאווה. תראו איזה תאווה לגשמיות. אנשים שבשיא הקדושה והטהרה, תראו איזה תאווה לגשמיות. רבותיי, אני רוצה לשאול את עצמי, ממה אני בנוי? ממה אני בנוי, ריבונו של עולם? מצד אחד, וכל אחד לפעמים מרגיש את זה. אתה פתאום רוצה לבלוע את כל התורה כולה. ואתה רוצה לקבל על עצמך קבלות מכאן ועד אחר כך. ואתה מרגיש לרגע אדמור מבוסטון, ואדמור מקוצק, ואדמור מלא יודע איפה, ואתה, וואלה! ופתאום אחרי שכל כך התעלית, פתאום אתה נופל בכזאת שטות שבא לך למות. למה? אתה מרגיש פרדוקס. בואי נה, אני שקרן. אתה מפרש את זה כשקר. בואי נה, אני שקרן פתולוגי. אני משחק לכולם אותה צדיק. וואלה, תראה באיזה שטות נפלתי. אני מטומטם. אני לא יודע איך להסביר את זה. וואלה, נפלתי בעבירה נוראית. אני מתייאש. חבר'ה, זו שאלת המילניום. וזה מקרסם במוח של כל אחד מהיושבים פה וגם מי שלא יושב פה. כל מי שחי על החלד הזה, על הגלובוס הזה, יש לו את הבעיה הגדולה הזאת שזה מפיל לי יוש הכי גדול. בואי נע, אני לא יודע מה, יש לי, כבוד הרב, אני אומר לך, יש לי פיצול אישיות. יש לי פיצול אישיות, אני לא נורמלי. מצד אחד אני רוצה להיות
פבסלי, רבי יעקב אבו חצירה, רבי שמעון בר יוחאי, בן איש חי, מי שאתה רוצה, רק תגיד על זה להיות כמוהו. מצד שני, אני רוצה להיות גוי. אתה יודע איך אני, יש לי תאווה לשטויות ולהבלים, ולזימה ולניוף, ולמה שאתה רוצה. אני רוצה להיות כמו כולם, ליהנות מהעולם הזה. חבר'ה, מה זה הפרדוקס הזה? אולי אנחנו באמת יש לנו פיצול אישיות, אנחנו לא נורמליים. זה נורמלי או לא נורמלי? מה שתרחש לנו בתוך הבטן. אם זה היה קורה לאחד והייתי מספר את זה פה ואנשים אומרים, בוא נה, בן אדם הזה לא נורמלי, אתה צודק. וכל אחד שעכשיו יושב על הכיסא אומר, וואלה, איך הוא יודע? בוא נה, אומר לך, הרב הזה קהל הבול, איך הוא יודע מה שעובר עליי? הרבה פעמים אנשים באים אליי בחוץ, אומרים, הרב, אתה דיברת עליי בשיעור? אתה רואה ברוח הקודש? אני רואה רק כשהוונטילטור עובד, אני מסתכל על פי הרוח, אני רואה. איזה רוח ואיזה נעליים. אני מבין פשוט דרך שנימדו אותנו רבותינו. רבותיי, באדם יש שני חלקים, ואל תתבלבל בחיים שלך. יש את חלק הטוב ויש את חלק הרע. חלק הטוב שואף למעלה עד הסוף. הרמח"ל, אמרתי לכם את זה הרבה פעמים, אומר אדם, השורש המילה אדם. יש לה שני שורשים גדולים מאוד. שורש אחד משורש אדמה, מושך כלפי מטה, כמו בהמה. לאכול, לשתות, להתבהם, לעשות את כל השטויות של העולם הזה. וזהו זה, זה מטרת חיי, כך לכאורה אני מרגיש. ויש מצד שני אדם מלשון אדמה לעליון. במילים אחרות רבותיי, גוף ונשמה. הגוף מושך למטה, לתאוות, והנשמה מושכת למעלה. מי ישלוט בסוס? מי יהיה הרוכב? זה אתה תחליט. מי יהיה המנהיג? הגוף או הנשמה? זה אתה תחליט. האדם נברא כדי שהנשמה תשלוט על הגוף, ותכניע אותו ותביא אותו לחוף מבטחים. אבל הגוף מתנגד מאוד מאוד, שלא תתבלבל, הגוף מאוד מתנגד. הגוף רוצה אוכל, הגוף רוצה שינה, הגוף רוצה טיולים, הגוף רוצה תאוות, הגוף רוצה את כל השטויות של העולם הזה, והוא לא מוותר אפילו על אחת. ואם חיסרת לו אחת מכל סמניה, אתה חייב מיטה אצלו. הגוף לא מוותר. הגוף ישבור לך את הראש עד שתביא לו את מה שהוא רוצה. אבל כשאני אחליט שאני אומר לגוף מה לתת לו, ואני אומר לו מה לא לתת לו, והגוף יבין שיש כאן בעל הבית, רבותיי, תהיה פה קנייה מוחלטת של הגוף כלפי הנשמה. ולא עוד אלא, רבותיי, שהגוף יגיע למדרגה, שאפילו הגוף ייהנה מדברים שהנשמה נהנית מהם. אתם מאמינים שיכול להיות דבר כזה שגוף ייהנה מלימוד תורה? גוף נהנה מלימוד תורה, תגידו את האמת. מה יש לגוף ליהנה מלימוד תורה? הגוף רוצה לצאת החוצה. הגוף לא מבין בלימוד תורה. יש מצב, רבותיי, שהאדם יושב ולומד תורה, וקל עצמותיי תאמר נמי חמוך השם, עצמות מדברות אלוקות. אדם מתפלל תפילה, דוד המלך אומר, ואני תפילה, אני חתיכת תפילה, הגוף שלי הפך לתפילה, ותורתך בתוך מעי. מה? מה, תורה במעי? דוד המלך אומר, אני לומד תורה, אני מרגיש כאילו אני אוכל. ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. היו מסתכלים בשכינה ונהנים כאילו אוכלים ושותים. זאת אומרת, רבותיי, שהגוף מרגיש הנאות רוחניות, גם כן. אני יכול להפוך את הגוף, רבותיי, לחפץ של קדושה, כמו שסיפרתי לכם, דיברתי איתכם על זה לפני כמה שבועות, שהתוספות יום טוב שואל, למה כל כך מתרגשים ממת מצווה, הרי המת מת, אבל אומר התוספות יום טוב, בקיצור אני אומר, זה לא כאן המקום עכשיו להאריך בזה, שמכיוון שבגוף הזה קיימו במשך שנים מצוות, אז הוא חפצה של מצווה, הינוך על היד הזו תפילין, ועל הראש הזה תפילין, ועל הגוף הזה שם הוא ציצית, והרגליים הלכו לבית הכנסת, אז זה משהו שצריך לכבד אותו. הגוף שלך. הגוף שלך הוא אמנם מושך, אבל אם הוא ילך לאותו מקום או לא ילך לאותו מקום שהוא מושך, זה הנשמה יכולה להחליט. הנשמה שלך אמנם מושכת לבתי כנסיות ובתי מדרשות, אבל לפעמים הגוף יעקב ולא ייתן לה להגיע לבתי כנסיות ובתי מדרשות. שמתם לב מה קרה לבן אדם שלשום? שלשום בלילה, יום שלישי בלילה, חזר מבית הכנסת, יש כאלה תחנו מאכלי חלב, יש כאלה ששומעים שבועות נזכרים בפרה של תנובה, ישר נזכרים בכל עוגות הגבינה, במוצרלה ובגבינות פתע עיזים ופתע כבשים ופתע ברווזים, כל הגבינות מיד רצות להם בראש, והוא ישב ואכל בליל חג, סעודת חג, עשה קידוש כמובן, ואכל או גבינות או בשר, כל אחד לפי עניינו, וכמובן רבותי איך שהוא אוכל, בוא נה, אני עייף מת,
לא יודע מה לעשות, אני מת מהעיפוש. לא יודע איך אני אלך ללמוד בצורה הזאת, אני מת. בוא נה, נמך, אני מת. אני לא מאמין שיש מישהו שלא הרגיש את זה. הרגשתי כל כך קשה ללכת. יש ברירה, חייבים ללכת. הגוף פתאום אומר לך, לא רוצה ללמוד תורה כל הלילה. חבר'ה, מה איך זה קוראים לזה ברחוב? לילה לבן. תגיד לחבר'ה, אתה בא ללילה לבן? איפה? מתי? אני בא! הוא עייף? מה פתאום? הוא בשנייה מגיע. עם אופנוע, והאופנים וחיות הקודש, עם מכוניות, עם אופניים, ברגל, איך שאתה רוצה הוא מגיע. חי או מת הוא מגיע. מה, אתה לא עייף? איזה עייף? מה, אתה גנוב? אני תינוק? איזה גבר. שמגיעים לתורה? הרב, אני גמור, אני אומר לך, אני גמור. אתה חושב שצריך להזמין לו כבר חברה קדישה? גמור, הרב, זהו. אומר לך, אני מת, זהו, אני מת. הרב, אם אני בא, אני מת. אתה כבר מתחיל שתכנע, אתה כבר אומר, בוא הנה, אם יש כהנים בבית כנסת, זה בעיה. הוא ימות בבית כנסת שם כהנים, אוהל המת, השם ירחם. בוא הנה, מה זה? הבן אדם, אני, הרב, אני אומר לך, אם אני בא, אני מת. תדע לך, תקח אחריות. בוא, בוא, תמות, איך כתוב? אדם כי ימות באוהל, אפילו שאתה מת, תמות בבית כנסת. תמות. ראיתם מישהו שמת? לא ראיתי. כשאתה מגיע ואתה מתחיל ללמוד, פתאום אתה מרגיש, בוא הנה, עייפות ברחה, ואתה מתחיל ליהנות. רואה, גם הגוף אוהב את זה. חבר'ה, הגוף מתנגד למצוות, שתהיו בטוחים, תבינו את זה. הגוף מתנגד ליראת שמיים, מתנגד למצוות, מתנגד להכנעה שלו, כי תורה היא מכניעה את הגוף. תורה זה להכניע גוף. תורה מלמדת אותך כיצד להכניע את הגוף. מי רוצה שיכניעו אותו? תגידו לי אתם. יש מישהו שרוצה שיכניעו אותו? הרי כל אחד רוצה לשלוט. הגוף, אומר בעל התניא, רוצה לשלוט. שליטה מוחלטת? מוחלטת. גם בנשמה, והנשמה רוצה לשלוט שליטה מוחלטת גם על הגוף. רבותיי, זה מלחמה, מאבקי תנים בין שני כוחות אימתניים, גדולים ועצומים שנלחמים ונאבקים זה בזה. ולאום ולאום יאמץ ורב יעבוד צעיר, מלחמת עולם. בבטן כבר הייתה מלחמה בין יעקב לעשיו, נאבקים על שני עולמות. גוף ונשמה, רבותיי, נאבקים על שני עולמות. גוף מפתה אותך ומראה לך, הלו, בוא, אתה הולך ליהנות. אתה הולך לקבל, חבל לך על הזמן, אח שלי פצצות. רק בו, הגוף יודע לפתח. ומה הנשמה מה אומרת? אסור. זה אסור, זה הלכה מפורש, זה שולחן ערוך מפורש, זה גמרא, זה תורה, זה זה. והגוף? עזוב אותך, נו, אתה עם השטויות שלך, גמרא, תורה. זה רבנים, זה רבנים כתבו, מה, אתה לא יכול לכתוב גם? כמה תירוצים יש על כל מצווה וכמה תירוצים יש על כל עבירה? אין סוף. יש אנשים רבותיי שהם במדרגה ענקית, ולמה ניגרע? איפה זה אצלהם ניגרע? לבלתי אקריב את קורבן השם. אני גרוע לי שאני לא מסוגל להקריב עוד קצת למען הבורא. ויש אנשים רבותיי שקוראים להם ואספסוף. ועב וערב רבין. ערב רב. הם מעורבבים, ערב רב, הם מעורבבים בתוך המוח שלהם. אין להם שקט בראש, הם כל הזמן אוכלים לעצמם את הראש. אני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה. התאבות אהבה. התאבות אהבה. זה הגוף. זה מלחמת עולם. זהו מאבק איתנים. אחד מרגיש גריעותה במה שאין לו עוד קצת תורה, ואין לו עוד קצת מצוות, ואין לו עוד קצת יראת שמיים, וחסר לו פה בעוד קצת לימוד תורה, ולשני במה חסר. חסר לו בזה שלמה לשני יש את זה ולשני יש את זה ואת העולם הזה קצת פה ועוד עולם הזה קצת שם ולי אין את זה. זה ההבדל. ורבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לזכור ולדעת את אותו סיפור שמסופר על החפץ חיים עליו השלום, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, הכהן הגדול מאחיו הענק הזה, שהוא היה כזה קטן בגוף, כזה נמוך, אבל בנשמה מסוף העולם ועד סופו. ענק שבענקים, גדול שבגדולים, רב רבנן, תלמיד חכם עצום. איך זכה? כי אני לא יודע כמה ספרים יש בעולם שלומדים אותם בהתמדה כמו הספרים שלו. אם זה משנה ברורה, שבתוך המשנה ברורה עצמה יש לך את שער הציון ואת הביאור הלכה ואת מה לא. והכל בענווה אין סוף. והספר היחידי שהוא בעולם יחידי עושה הלכות לשון הרע זה הוא. והיה שר, שר המידות. והוא בעצמו, רבותיי, עם כל גדולתו ומעלתו, מי שיראו אותו ברחוב, אמרתי לכם, היה חושב שזה איזה מוכר דגים. כי הוא הלך בפשטות גמורה, עם כובע קסקט ועם חולצה לבנה. ביום אחד, רבותיי, היה איזה יהודי עשיר גדול, שהוא רצה לבדוק איכן גר הרב.
כזה רב גדול מסתמה, בטח החפץ חיים, כל העולם שומרים עליו מסתמה, שהוא גר באיזה אזור של עשירים גדולים, עם המון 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 משרתים, ובטח יש לו איזה ג'קוזי וברכה, ומי יודע מה אין לו בבית, מה כזה רב גדול, בטח אפילו יש לו בחוץ גם קופים וטוקים, לך תדע, צריך להיות משהו גרנדיוזי, לא, בסך הכל זה גדול הדור. רבותיי, הוא מגיע לעיר, לעיירה רדין, והוא מתחיל לשאול איפה גר הרב, אז אומרים לו, לא, לא פה. פה זה האזור של יותר עשירים. הרב גר בפעתי העיר, שכונות הארגזים. יותר גרוע ממה שיש פה. פה כל הבניינים עושים בהטייה. הוא הולך לחפש, מגיע, רואה, אוי ואבוי. אומרים לו, הרב, כן, פה, פה הוא גר. הוא רואה שם הבניינים כולם עושים מודים. כל הבתים עושים מודים, אנחנו לך. כולם, מה זה הטייה? עוד מעט נופלים. הוא מגיע על הדלת של הבית של הרב, הוא רואה בית כולו מוטה. הוא דופק על הדלת בעדינות, כי אם הוא ידפוק חזק, הוא מפחד שהבית ייפול על יושביו. אז הוא דופק בשיא העדינות. ואז רבותיי, פותח לו את הדלת ישיש זקן. איזה חריקה. שלום עליך רבי יהודי, בבקשה. הוא יורד במדרגות, זה מדרגות נעות. הכל זז. הכל מתנתנת. וואו. הוא יושב על כיסא, זה כיסא מצוין לתפילה. אתה מתנדנד אוטומטי. תרצה, לא תרצה, אתה מתנדנד. הוא נוגע בשולחן, הוא מפחד לתת לו עוד נגיעה שלא ייפול. וואו, הוא רואה שהשולחן מדבר איתו, וידבר אליי זה השולחן. איזה שירים ותשבחות. וואי, בואי נה, משהו עד נורמלי אין פה. הכל ישן, הכל צועק. הכל צועק, אצילו, תחליפו אותי. והרב יושב מולו ואומר לו, כן רבי יהודי, מביא לו כוס תה חם, עוגיות, כן רבי יהודי, מה מביא את כבודו, הלום? כבוד הרב, אני באתי ממקור רחוק, רציתי סקוט לראות את זיו פניו של הרב, אבל לומר על הרב את האמת, אני בן אדם אמיתי, אומר את הדברים ברור מול הפנים, אומר לו, מצוין, דבר, אני יכול לשאול שאלה, אומר לו, ודאי. כבוד הרב, זו תורה וזו שכרה, מה זה? מה זה? אני יודע שכבוד הרב גדול הדור, כזה גדול. הייתי בטוח שאני אבוא לכאן ואני אמצא פה, וואלה, איזה, לפחות איזה בית מסתרע על כמה דונמים ומדשאות ועצי פרי, ומה לא? אבל, בסדר, לא זה, אבל לפחות אנושי. כבוד הרב, זה אפילו לא אנושי, מה זה? כאן גר גדול הדור, זו תורה וזו שכרה, זה כבודה של תורה. אמר לו הרב, ואיפה גר כבודו? אמר הרב, אני גר במנהטן. מנהטן. איפה? מנהטן. מנהטן. מה יש לך שם? חרחה, לא כבוד הרב. אתה יודע איזה מתשעות. אני עשיר גדול מאוד, יש לי סכומי עתק. סכומי עתק, מצוין. אומר לו הרב, כן, אבל... איפה הכל? אני רואה שאתה פה כולה עם תיק על הגב, עם איזה... מה יש לך ביד? איזה מזוודונת? מה זה? איפה כל הכסף שלך? אומר לו, הרב, לא. מה, הרב מסתכל עליי פה, חושב שזה מה שיש לי? אני פה אורח, באתי לכמה ימים לבקר ואני חוזר, יש לי שם את כל העושר. מה אתה חושב שאני לוקח את העושר עליי? מה, אני צב? הולך עם הבית שלי על הגב? אומר לו הרב, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אני, אתה שואל איפה העושר שלי? אני פה אורח, באתי פה רק 70 שנה. כל העושר שלי שמה, פה אני לא מתכונן להישאר הרבה. 70-80 ואני הולך ושם יש לי מנהטן. אתה יודע מה זה מנהטן? מנהטן. מלא מלא, ים. אתה מסתכל עליי, פה? זה מעבר, נשמה. זה פרוסדור. פה אתה רוצה את הכסף? אני שומר אותו למקום הרבה יותר טוב. רבותיי, הגוף שלנו צועק הצילו, והנשמה צועקת הצילו. והרבה פעמים אנחנו לא יודעים מי הוא הצועק הצילו. אתם יודעים שחכמי המדע, חכמי הרפואה אומרים שהרבה פעמים בן אדם חושב שהוא רעב והוא מתחיל לטחון. הוא עובר על איסון תוכן מן התורה. באים הביתה, אתם יודעים, מרגישים הרגשה כזאת של... עומדים מול המקרר ככה. מה יש לקחת? זה לא. זה לא. זה, זה חזק. סברינה. סברי מרנן. מרינה, וואלה, זה הולך טוב.
מוציא ומתחיל לטחון. מסיים את הראשון, אומר בוא נעבור לשני, לשלישי, חכה, לא היה בזה שיעור, חכה שיש שיעור ברכת המזון. מה האמת, אתם יודעים? אומרים חכמי הרפואה שאדם צמא, מתרגם את זה לרעב. תשתה ותראה שהרעב הלך. לא תמיד שאתה חושב שאתה רעב, אתה רעב, אתה יכול להיות שאתה צמא. דעו לכם רבותיי, אדם מרגיש חסר, הנשמה צועקת הצילו. עכשיו אתה לא יודע לתרגם את זה, מה אתה אומר? זכרנו את הדגה, הקישויים, הבטיחים, למה אתה מרגיש? רקנות. מה קורה לפני הנוער שלנו? מרגישים רקנות, מה עושים? נוסעים לזימבבואה. ועוד הרב, אני טס, לאן? למזרח הרחוק. למה לך ללכת כל כך רחוק, אח שלי? למזרח הרחוק, איפה? אוי ואבוי, אוי ואבוי לכל עיירות הפשע והחץ, דום והמורה של הדור שלנו. איפה היה הצונמי? איפה היה? בתאילנד? אנשים משתוללים שם, פורצים את הגבולות יותר מדי, עוברים על עבירות. הקדוש ברוך הוא אמר לים, תשמע, הם פורצים גבולות, אולי גם אתה תעשה איזה אפשיחה, תעבור גם את הגבול, תיקח אותם. לקח 400,000 איש. 400,000 איש לקח. רבותיי, אנשים חושבים שהרקנות שהם מרגישים, הם הולכים למלא אותם. לאן אתה הולך? לא יודע, קצת רוחניות. רוחניות? אולי חורניות. איזה רוחניות? הולך לחפש בתאילנד רוחניות. הולך קצת למקדשים. מקדשים? של מי? פודה. משוגע יהודי אתה. לא, יהודי, אתה יודע, להכיר קצת את העולם. מי אתה הולך להכיר בדיוק? אתה מרגיש צמא, אתה מרגיש רעב, אתה למעשה בסך הכל, הנשמה שלך צועקת הצילו, היא מבקשת משהו לאכול, מילוי פנימי, מה אתה ממלא אותה? בזבל? בן אדם נגמר לו, אחי הרב דניאל היה אומר תמיד, הנשמה צועקת הצילו, בן אדם קנה אוטו חדש, עלה לו 100,000 שקל, 200,000 שקל, אבל האוטו אומר, אללה, אתה אוטו יפה, אוטו כזה מיוחד, לא חבל, אשים לך דלק, בנזין, מסריח, אני אשים לך קולה, טעם החיים. פותח את המכל, מכניס קולה. דרך אגב, היום קולה יותר זול מדלק. זה ליטר. יותר זול. אז ממלא קולה. האוטו ייסע? לא ייסע. רבותיי, נשמה צועקת, הצילו בן אדם, מה היא מבקשת ממך? תן לי רוחניות, תן לי מילוי. אתה בא לשיעור תורה, אתה יושב? וואלה, בואי נה, אני אומר לך, אני קם מהשיעור, כבוד הרב, אני מרגיש שאני יוצא החוצה, אני יכול לנשוך את הקירות, אני יכול לנשוך. לא יודע, אתה... לא יודע, אני מפלל אחרי זה תפילת 18 ערבית, וואלה, אני עף, הרב. לא יודע, זה עושה לי משהו. אנשים באים לשיעורים, אומרים לי, הרב, אני מחכה לשיעור הבא. זה מתדלק אותי לשבוע. תכף תשימו לי פה בשלט סונול. מה אני פז? מה אני מחלק? צ'פחות, מה אני מחלק? אני מחלק לך דבר אחד. משהו שאף אחד לא נותן לך. המזון האמיתי, אח שלי. המזונס. אין מזון כזה באף מקום, חבר'ה, היזהרו מחיקויים. אין בעולם מישהו שיוכל למלא לך את מה שחסר לך רק פה. חבר'ה, תנסו מה שאתם רוצים, תהפכו את העולם. אומר הרב, הרמח"ל, דע לך, אם הקדוש ברוך הוא הבטיח, בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת תפילין. יצר רע עושה אותך צמא, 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 צמא. מה מילוי? תורה. אומר הרב, אם ברור עולם, הרופא הכי גדול, אמר לך, שמע, רק זה הרפואה. כמה טיפש אתה צריך להיות לנסות למצוא תרופות אחרות? אין. רבותיי, אנשים הולכים ומנסים למלות את עצמם בגואה, ומשם מגיעים לגאה. לאן אתה לא הולך, אתה רק נופל. לא ראיתי אחד שחזר ואתה רואה אותו מאושר. לא ראיתי אחד שאתה רואה אותו ברק בעיניים, אתה רואה לו ברק בעיניים, ברק בפנים. אושר. אבל כן ראיתי. רוצה לספר לכם סיפור. דרך אגב, זה יחזק אתכם גם להבין מה זה אדם שקונה דיסקים. לפני שבועיים עשיתי חופה בבני ברק וחזרתי. בדרך שאני נוסע נסעתי לעוד חתונה של תלמיד, התקשר אליי מישהו, שלום כבוד הרב, מורי ורבי. מורי ורבי, אם הוא אומר מורי ורבי, בטוח אני מכיר אותו איזה 20 שנה. מי זה? לא, אתה לא מכיר אותי. אם אני לא מכיר אותך, אז איך אני מורך ורבך? אמר לי, אתה לא מבין כמה אתה מורי ורבי. אמרתי לו, נו, תספר לי, אני רוצה, אני חפץ מאוד לדעת. אמר לי, תשמע, כבוד הרב, אני הייתי בחור חילוני לחלוטין.
לא יודע, לא מכיר, לא מעניין. שמעתי דיסק שלך, התחלתי להתחזק. הכנסתי לצבא וכל הזמן אני עם הדיסקים שלך, עם הדיסקים, עם הדיסקים, מתחזק, מתחזק, מתחזק. היה לי תקופה שלקראת סוף הצבא ריסוק. התחזקתי. אמרתי לך, הרב, מה עושים? אמרת לי, תשמע את הדיסק הזה, אתה זוכר אותי? אמרתי לו, כן, נזכרתי. אמרתי לו, תשמע את הדיסק, הדור האחרון, אומר לי, שמעתי אותו 10 פעמים. אמרתי לו, יופי, נו. אומר לי, אחרי זה התקשרתי לך, אמרתי לך, הרב, אני מתרסק. אמרת לי, בוא לשיעור באור יהודה. הגעתי ביום 5 לשיעור, פעם אחת. ישבתי, ראיתי אותך מולי, שמעתי את השיעור, משם ישר הלכתי עם כל המצב הקשה שלי לישיבה. ישבתי שם 3 שנים, הרב, אני מתחתן, אני הולך להיות אברך. רציתי להגיד לך תודה רבה. אתם מצליחים להבין כאילו מעברים בראש של בן אדם, מה זה, הוא קמע מצד אחד בשיא השיאים ובשיא הרידה, הוא קמע לכל השטויות של העולם, ושיעור אחד נותן לו פצצה ומחזיר אותו לתלם ומכניס אותו לישיבה, ופתאום נוצר פה אברך, נשוי עם אישה, מגיעים ילדים, גודלים תלמידי חכמים, מבינים מה שזה רבותיי? הוא קיבל את המנוע, את הבנזין האמיתי. היזהרו מחיקויים. הוא קיבל את הבנזין האמיתי, הוא חשב שהוא צמא, הוא תרגם את זה למה? לעולם הזה, הוא מרגיש ריקנות? טוב, בוא נלך ללונה פארק. טוב, לא, בוא נלך לפאב. דופק 2 כוסיות, מרגיש יותר מפגר. טוב, אולי תשתה רדבול? רד? אתה יורד בול על הפנים. אולי אקסל? קח מדיום, למה אקסטרה לעזר שלי? בקיצור, אתה רק נהיה מטומטם יותר מיום ליום, והיית משוגע ממראה עיניך. טוב, אתה יודע מה? אולי תפגוש תאי. פוגש תאי, מקבל עצבים. פוגש תאי, מקבל עצבים. מה שאתה לא עושה, לאן שאתה לא נוסע, זה רודף אותך. היה לי אחד התלמידים שחזר אצלי בתשובה לפני הראשונים, לפני 20 שנה. הוא בא אליי, הם הגיעו מהמזרח הרחוק. היה קבוצה של חבר'ה שנסעו למזרח הרחוק מיהוד. שמר, התחלתי את הדרך. אז היו איזה 20 חבר'ה, מישהו מתקשר אליי, אומר לי, הרב, אז אני מדבר אתכם שביהוד השיעור התחיל, היו לי 3-4 שיעור שהיה שם 10 אנשים, הייתי מביא 10 והיינו עושים קדיש, זה היה בשבילי יום טוב, יום הטבה לרבנן, וואי, היו 10. אז יום אחד מתקשר אליי מישהו מיהוד, שאלתי אל סלם, אומר לי הרב, זה היה בין הזמנים, חופש הגדול, אתה חייב להגיע ליהוד. אמרתי לו, למה? אומר לי, יש פסוקת תבלים, יש פה איזה 200-300 איש. אמרתי לו, מה אתה אומר? אמרתי, תקשיב הרב, זה לא סתם פסוקת תבלים. זה בן דוד שלי. אמרתי לו, בן דוד שלך, מה קרה? אמר לי, בחור צעיר בשם יוסי, נסע עם החברים למזרח הרחוק, הלכו לתקופה ארוכה. ביום השני שכבר היו שם, החבר הזה עברו איתו, נסעו איתו באופנוע, ונכנס בהם טרקטור, כמדומני זה היה. ואחד, הנהג דווקא נפל, לא קרה לו כלום, וזה שמאחורה נהרג. בקיצור, הם חזרו עם הארון שלו. רבותיי, כל החבר'ה שם, כולם שם היו מסטולים. כל אחד לקח, אחד לקח סמים, אחד לקח נטף, אחד שחלת, אחד חלבנה, אחד לבונה, כולם הפוכים. הגעתי לשם, רבותיי, אני עולה, רבותיי, אני אומר לכם, אוהל 300 איש, מפוצץ. אני מסתכל, ואני רואה מסביבי מלא בני נוער עם קוקויים, זה היה אז התקופה של השיא של הקוקויים. וואו, קוקו עמד פה ורסטות, ואל תשאלו. אני עומד ואומר לעצמי, בואי נה, תגיד לי, אתה מפגר, עם מי אתה הולך לדבר? זה כולם כאן דגים מעושנים. כולם מעושנים, זה מי שומע אותך בכלל. אבל אמרתי, ריבונו של העולם, אני צריך לעשות חשבון, אני צריך לדבר, אני מדבר. שתבח שמך לעד. נתתי להם שם דרשה, התחלתי לקרוא שאנשים מקשיבים, הוצאתי את התת מקלע, ירדתי למשוך ישר לתוך הגולגולת. שעה וחצי אני רק מפציץ. סיימתי, באתי ללכת. איך שאני הולך, אני מסתובב אחורה, אני רואה איזה 30 מאחוריי. אמרתי, הלך עליך. זהו, הם פרקים אותך. וואו, לראות, הם הולכים אחוריי. הוא בואי נבוא, הם רוצים. כבוד הרב, בוא שנייה. הוא עליך. זהו, תגיד וידוי. תקבל הביתה, תגיד שם יעזור. אמרתי, כן. תשמע, כבוד הרב, אנחנו שבורים. ואתה, בחיים שלנו שמענו דברים כאלה, ואתה נכנסת לנו ללב, שמענו שיש לך שיעור ביום שלישי, אנחנו רוצים לבוא. אמרתי להם, אינשאללה, אני מקווה מאוד, נפש לכם לאלוקים, הלוואי תגיעו. אמרו לי, באיזה שעה מתי? אמרתי להם, יום שלישי 8:00.
להגיד לכם שהאמנתי להם? חלומות בלילה. שבוע לאחר מכן, רבותיי, אני בא, אני רואה את כולם. חכים לי. וואלה, אני יושב בשיעור, 18 איש. הרגשתי כמו ביל קלינטון. חשבתי שאני נותן נאום לאומה. זה לא יאומן כי סופר. לא, בוא נדבר. נתתי להם דרשה. הם באו עוד שבוע. רבותיי, כל החבר'ה שהיו שם, כולם מברכים היום. כולם. קוקו, שרפן, מה שאתם רוצים, כולם מברכים. מה שאני רוצה להגיד לכם, זה... הם נסו לסוף העולם כי הם חשבו שהם מחפשים את מטרתם שם. מה סיפר לי אחד מהם בשם עופר? אמר לי, תשמע, אבא שלי צייר, הוא היה עם קוקו עד פה. קוקו בלונדיני עד פה. גבוה, משהו כמו 1.98 מטר. קוקו מגיע לו כמעט עד לברכיים. אתם יודעים מה אמר לי? אבא שלי צייר, חזר בתשובה והוא במשפחה של חסידים. והוא חסיד גור. אתם מבינים? בן אדם חזר בתשובה חסיד גור עם שטריימל ועם המעיל הארוך ועם גרביים לבנות. ואבא שלי צייר יושב בתל אביב. הלכתי לספר לו, אבא, אני נוסע לחול למזרח הרחוק. אמר לי, שמע בני, אני רוצה לגלות לך סוד. מה הסוד? לאן שלא תיסע, אתה תיקח את עצמך איתך. אנשים חושבים שהם בורחים. לאן אתה בורח? אתה תהיה בתאילנד, ואתה עדיין. אותו תאוות, אותו בלבולי מוח, אתה עדיין נשארת מבולבל. מה אתה חושב, שאם תיסע איטלנד, אז הצערות יישארו פה ואתה נוסע לשם? הם באים איתך, אח שלי. היצר הרע הולך איתך לכל מקום. התאוות נוסעות איתך לכל מקום. הבלבולים וכל השטויות נוסעים איתך כל החיים שלך לכל מקום. אי אפשר להתפטר מזה. יש משהו אחד. אתם יודעים איך קוראים לזה? קוראים לזה, ברת יצר הרע באדם, בראתי לו תורת ולין. אתה יכול לראות את זה מקרוב, זה לא סרט. אתה יכול לראות, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך תודה, אומר לי אותו אחד. בטלפון. למה תודה? הרס לך את החיים. יום אחד התקשר לי מישהו, אומר לי, כבוד הרב, הרסת לי את החיים. למה נשמה? אומר לי, וואלה, הייתי נוסע בכביש, נהנה, נוחץ פול גז, שמעתי את הדיסק רישיון להרוג. וואלה, עזוב, הרסת לי את החיים, התחלתי לנהוג כמו נקבה, הצלח לי, כבוד הרב, שאני אומר לך את זה. בואי נה, אני בקושי נוסע, אני מפחד. אמרתי לו, נו, ברוך השם, אבל סתם אני צוחק, מה, תודה רבה, הצלת לי את החיים, לא הרסת לי את החיים. אנשים על אופנוע התקשרו אליי, הרב, אני הייתי מטורף על הכביש, שמעתי את הדיס. תורה מסוגלת לעשות דברים, תראו רבותיי, כמה אנשים שנלחמים בפעולות, במלחמה, בתאונות בדרכים. כמה הם כבר מצליחים עם כל הסטיקרים ועם כל הדברים, תגידו לי את האמת. כמה הדיסק הזה רישיון להרוג שינה אנשים ונתן להם, לא בגלל שזה אני, עזבו אותי, בואו נאמר שבדיסק הזה מדבר רב אחר, וזה לא משנה מי, גם זה לא מעניין אותי. מה יש שם? המסר תורני. בוינה, זה נכון, זה אמת. שופך דם האדם באדם, דמוי שופך, בוינה, אני באמת כמו שופט שאני על ההגה, אני יכול להרוג בן אדם וזה יכול להתחס ושלום אפילו הבן שלך. בוינה, בוא נזהר, בוא נשים לב. זה רק תורה מסוגלת לעשות דברים כאלה. השיעורים שאנחנו נותנים פה במוצאי תרשה באב על בן אדם לחברו, איפה הם מדוברים? ספרו לי. באיזה מקום בעולם, באיזה פינה נידחת, בעולם גוי או בעולם חילוני שאינו תורני וממילא הוא שואף להיות כמו גוי, בדיוק אותו דבר. תגידו לי איפה שם מדוברים דברים כאלה. שם מישהו אומר לך, מלמד אותך איך להשתלט על כעסים, על רגשות, נותן לך כלים עם זה? יש לך מישהו שנותן לך כלים כאלה? איך סיפרו לי? אני הייתי מרובב הרבה עם תלמידים ש... אני, רבותיי, אני עם המקרים הכי קשים הייתי. אנשים אמרו לי, הרב, אתה המחלקה הסגורה של הבעלי תשובה. כולם שוגעים אצלך. אמרתי, מה לעשות? אני הפסיכיאטריה. רבותיי, אני הייתי עם אנשים מטורפים. אנשים, בואי נראה, אתה מדבר. לא פחדתי מאף אחד. יושב, בברוך השם, אבל אתה מעולה על דרך מלך. אין ממה, אבל אני רוצה לומר לכם. שכשאדם עולה על דרך המלך ואתה מסתכל עליו ואתה אומר, ריבונו של עולם, אז זאת נעמי, מה באמת, זה אותו אחד? זה באמת אותו אחד? זה יכול להיות שזה הוא? כן, זה הוא. זה הוא ולא אחר. הוא מסכן. הוא מסכן, פשוט. הוא פשוט היה... הוא נתנו לו אוכל לא נכון. בן אדם נותנים לו אוכל לא נכון. נותנים לזה בעל חיים, תסלחו לי על ההשפעה. אוכל לא נכון והוא מרזה ומרזה ולא מבינים למה. בא מישהו אומר לו, תגיד לי מה אתה נותן, בוא נע, זה סוס לא נורמלי זה. תראה, הבאתי לו את הסטייקים הכי טובים, והוא מרזה, למה הוא לא אוכל? טיפש, סוס לא אוכל סטייקים. אז מה הוא אוכל? קש. תגיד, מה הוא דפוק? קש, איזה טעם יש לזה? סטייקים הבאתי לו. טיפש, זה לא המזון שלו.
לא יעזור לך, הוא לא יוכל סטייקים. תבוא לפיל, תן לו סטייק, הוא יוכל סטייק. תן לו חבילת חציר, הוא יוכל חציר. תבוא לגמל, תביא לו סטייק, הוא יוכל סטייק. תן לו חציר, הוא יוכל חציר. ונתתי עשב בשדך חליב אמתך, ואכלת וסבעת, במה אוכלת עשב, לא יעזור לך כלום. תהפוך את העולם, במה אוכלת עשב. או לחילופין, תבוא לאריה ותגיד לו, וואלה, קח קוביית חציר. תגיד לי, מה אתה חושב שאתה בתקופת המשיח? והאריקה בקר יאכל תבן? חכה, שהמשיח יבוא. אבל עד שהמשיח יבוא, הרי שלך ימות. בינתיים, תן לו לאכול את האוכל שלו. רבותיי, לנשמה יש מזונה, לא יעזור לאף אחד שום דבר, תנסה משהו אחר, זה לא יעבוד. הרקנות תמשיך לשלוט בך, אתה תלך לאיפה שתלך, אתה תיקח את עצמך איתך, ואין לך חיסרון. למה אני גרע? אתה מרגיש גרעות, חסרון. אותם אנשים היו כאלה גדולים שאפילו חיסרון של מצווה שעדיין לא הגיע, שכולם מקבלים ואני לא כבר מרגיש חיסרון. אבל אדם אחר, רבותיי, שיתאבו תאווה. בואי נעלה כולם, יש תאוות בעולם, מה איתי? אתה אומלל. אתה פשוט מסכן, אתה מתרגם. כתבו לך, שלחו לך אימייל, שלחו לך איתות, שתו לך מוס, ואתה מתרגם אותו בדרך אחרת לגמרי. הנשמה צועקת הצילו, ואתה אומר לקחי טלוויזיה. בואי, בואי תראי אינטרנט, בואי. בואי, בואי, אני אקח אותך להוואי. איזה הוואי, תגיד לי. תחפוף את הראש שלך עם שמפו הוואי, אולי ייתן לך משהו. אני פעם אמרתי, אתם יודעים למה חופפים את הראש? למה חופפים את הראש? בשביל לנקות אותו. עם מה חופפים את הראש? תראו איזה חידוש יפה יצא לי פעם. עם שמפו. למה עם שמפו דווקא? מה לא קוראים לזה שמפו? אתם יודעים למה? מה שאתה חושב ששם, זה פה. תחפוף טוב, אתה תראה שמה שאתה חושב שזה שם, העושר, הוא פה, הוא לא שם. תחפוף את הראש אח שלי. יש לך מלא זבל בראש, נקה אותו, הכל יהיה בסדר. פה, לא שם. הכל נמצא פה. אתה חושב שהעושר נמצא שם, ו... שם תהיה קבורתם, כן. הקבורה נמצאת שם. מי שמחפש את הקבורה שלו ילך לשם. אברהם, אל תלך לשם. אתה מכיר את זה? יבוא זאב, יאכל אותך, עם? זהו. אין לה ללכת. חבר'ה, הכל נמצא כאן. והספסוף אשר בקרבו התאהבו תאווה. יש לך התאהבות. יש לך פה את משה רבנו. יש לך פה תורה. יש לך פה סלמן. יש לך פה הכל. אבל חסר את הקטע של התאווה. אתה לאכול ומציל חריר מפה. תן לי ככה, אתה יודע, להתבהם. זה חיסרון שבא מצד הגוף. זה חיסרון שבא מצד הגוף, זה הגוף תובע את זה. מי שרבותיי לומד תורה יכול לזהות. איפה התביעה באה מצד הגוף ואיכן התביעה באה מצד הנשמה. הוא יכול לחיות את זה. וזה מה שאנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא, בכל הכוח שלנו. לבורא יתברך, שמה? שיציל אותנו מהשגיאות בדרך. מנסתרות נקני. תנקה אותי מהנסתרות האלה שאני לא יודע לזהות אותן. אומר דוד המלך, יש דברים נסתרים בתוך הבטן, אבל לא יודע לזהות אותם. זה באמת בא מצד הקדושה, או שזה בא מצד התאומה, מצד הגוף שהוא מבקש לשגע אותי. מאיפה זה בא? בפרשת השבוע יש לנו פה, רבותיי, פרשה של ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה, ושם כתוב, שיש, הרי כתוב, יש שם נונים הפוכים. למה זה נונים הפוכים? מה יש שם? מה קרה שם? אז כתוב בחזל שיש שזה בא פרשה הזאת לעשות רווח בין פורענות לפורענות. שואל הרמב"ן, אני לא מבין, איזה פורענות הייתה לפני, איזה פורענות לפני כן? לא רואים מה הייתה הפורענות לפני כן. לא רואים מה הייתה הפורענות. אחרי זה רואים את הפורענות, את העניין של שיצא אש מאת השם ואכלה בקצה המחנה, על מה שעם ישראל עשו. איזה פורענות הייתה לפני כן? הפורענות הייתה, אומר הרמב"ן, ויסעו מהר השם. מאיפה הם הלכו? הם נסעו מהר השם. עזבו את הר סיני וברחו. למה? למה הם ברחו? אומר רש"י, כתינוק הבורח מבית ספרו. בואי נהיה, אם נשאר בהר סיני, יגידו לנו עוד דינים, עוד הלכות, בוא נברח לפני שישגעו אותנו. די, מלא תורה, מספיק. שהרבה אנשים יש להם נונים הפוכים. אומר הרמב"ם, אומרים, ראיתי נפלא כתוב, למה דווקא נונים הפוכים? למה לא עוד אחרת? נון? בארמית, מה זה נונה? דג. נון זה דג. נונים הפוכים זה דגים הפוכים. רבותיי, דג, מה מחפש? מים! איפה שיש מים הוא הולך. ולא רק איפה שיש מים הוא הולך, גם אם הוא נמצא בתוך הים ויורד גשם, הוא עולה למעלה. מה אתה עושה? תראו שיורד גשם, הדגים עולים למעלה. למה? כביכול, וואו, עוד טיפת מים. תראה כמה מים יש לך את כל הים. לא, לא, עוד אחד, עוד אחד. חיות! תן לי מים! תן לי. זה מי שלומד תורה, רבותיי, רוצה... מה אמרת? תגיד את ההלכה, תגיד את ההלכה. תראה בני תורה.
בוא נראה זה כל היום יושב לומד תורה, אז מישהו אמר הלכה, אז עזוב אותו, מה זה משנה? לא, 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 מה אמרת? לא, תגיד את זה עוד פעם, יו, איזה חידוש, לא ידעתי את זה, תפתח לי, תן לי לראות, יו, באמת, לא ידעתי את זה. זה נונה, זה דג ששוחה במים, יש נונים הפוכים, ראיתם פעם דגים כאלה רבותיי, דג הפוך, אתם יודעים מה הוא עושה? במקום לשחות במים הוא קופץ ליבשה, שם את הבטן, משתזף, אח שלי זה השתזבות האחרונה שלך, אני מודיע לך. דג שיצא מן המים וכיוון שיבש בו כסלע, גמרא מסכת שבת, חלס, זה נקרא מת. מי שהוציא דג מן המים בשבת ויבש בו כסלע בין סנפיריו, זה נקרא מלאכה של הוצאת נשמה. הדג הזה לא יחיה. התייבש, נגמר. אומר, זה נונים הפוכים, אתה מתנהג כמו דג הפוך, דג רץ למים, אתה בורח מהמים, בורח מבית ספרו, אתם בורחים מהר השם. זה היה הפורענות הראשונה. וילכו מהר השם דרך שלושת ימים. רבותיי, לברוח מתורה, לברוח ממים, לברוח ממים, רבותיי, זה בורח מהחיים. למה אני גרה? אני מרגיש שהתורה זה חיים. מי שמרגיש שהתורה זה חיים, אף פעם לא יברח. רבי עקיבא פוגש את פפוס בן יהודה. רבי עקיבא מקהיל קהילות ברבים ולמלמד תורה, אומר לו פפוס בן יהודה, עקיבא, תגיד לי רבי עקיבא, עד מתי אתה מקהיל קהילות ברבים? תגיד לי, אתה לא מפחד? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה לא מפחד? יהרגו אותך. אמר לו רבי עקיבא לפפוס, אני שואל לך משל למה הדבר דומה. ואתה אומר לי לא ללמד תורה, לא ללמוד תורה, אני שואל לך משל למה הדבר דומה. משל לשועל שהיה הולך על שפת הנהר, ורואה דגים, קופצים, צ'ק, שמעים זינוקים של דגים מהמים. שועל רוצה לאכול דגים, אבל הוא שועל, הוא פיקח. כמו ערפאת, כמו אבו מאזן, שקרן, שועל, עם כפי על הראש. דגים, דגים, כן שועל. למה שלא נעשה שלום? פיס, שלם, סלם, סלמת. וואלה, תעלו על הון, תעלו למעלה. בואו ליבשה, ווואלה נשכח את המלחמה שהייתה בין אבותיי לאבותיכם, ביני לבינכם, תעלו ליבשה ונעשה סולחה. כך אמר השועל הדגים. מה ענו לו הדגים? שועל, שועל, שועל. אוי אוי אוי, איזה שועל. אתה עליך אומרים שאתה פיגח בחיות? אתה הכי טיפש. ומה במקום חיותנו, שזה המים, אנחנו מתייראים מן הרשתות ומן הדייגים, פה אנחנו מפחדים, שזה מקום חיותנו, דג חי במים. על היבשה, שהגיים אתה לא תהרוג אותנו, היבשה תהרוג אותנו, אנחנו נמות. על אחת כמה וכמה, ואנחנו נאמין לשטויות שלך? אמר לו רבי עקיבא, רבותיי לפפוס, זה אתה אותו דבר, אתה יודע מה אתה אומר לי? אל תעסוק בתורה, יהרגו אותך. אמר לו רבי עקיבא, תשמע, אם אני לא עוסק בתורה, במה אני אמות? אז לפחות עדיף למות עם תורה מאשר למות, רק. אני מוכן למות בשביל תורה. לבסוף רבותיי באמת נתפס רבי עקיבא היה בבית הכלא. אבל את מי הוא פגש שם בכלא? את פפוס בן יהודה, גם הוא היה בכלא. אתם יודעים מה אמר פפוס לרבי עקיבא? אמר פפוס לרבי עקיבא, אשריך רבי עקיבא שאתה נתפסת על דברי תורה, ואוי לו לפפוס שנתפס על דברים בטלים. גם אני נתפסת, גם אני נתפסת. אתה רואה מי שצריך לתפס נתפס. אבל אוי לי, אני נתפסתי על דברים בטלים, ואתה נתפסת על דברים גדולים, על תורה. רבותיי, אני רוצה לסיים לכם ולהגיד לכם רק שתדעו מה זה תורה. אומר הבעל, אומר הגאון מווילנה, הגאון רבי אליהו מווילנה, אומר הגאון מווילנה, מה זה הדברים בטלים שנתפס עליהם פפוס בן יהודה? מה, תפסו אותו על מה? שהוא גונב שוקולד מהמכולת? מה, הוא גנב שוקו מהסופר? מה הוא גנב? ביסלי? גנב חבילה פופקורן? מה הוא עשה? חס ושלום. אבל יש גמרא שהגמרא אומרת ש... וואו, הרוגי בית דין? המחיצה שלהם בשמיים זה משהו פלא פלאות. אומרת הגמרא, מי זה הרוגי בית דין? זה היו שני אנשים שקראו להם פפוס ולוליאנוס. שמעתם? פפוס ולוליאנוס. מה הם עשו? הייתה עלילה. מה היה? נהרגו גויים ואמרו למלך שזה ודאי היהודים, והמלך אמר, אם לא יגידו מי זה, אז נהרוג את כל היהודים. אז הם, פפוס ולוליאנוס, שניהם לא עשו את זה. הם הלכו, שיקרו ואמרו שזה הם הרגו כדי להציל את כל עם ישראל. בשביל זה תפסו אותם ולקחו אותם למוות. מי זה הפפוס ולוליאנוס? אומר גאון מבין, הפפוס זה פפוס בן יהודה. הוא בעצמו נתפס על מה? להציל את כל עם ישראל. ואיך הוא קורא לזה? דברים בטלים.
למה? כי ליד תורה זה דברים בטלים. אתה לומד תורה, מה שאני עשיתי זה עדיין דברים בטלים לידך. שתבינו רבותיי, מה זה המעלה של לימוד תורה. אנשים מזלזלים חלילה, לא מזלזלים חס ושלום שבאמת מזלזלים. אני מדבר בפן של מזלזלים שלא שמים לב. אתה לא מבין מה אתה מפסיד. למה ניגרע? אח שלי, למה תיגרע? למה בעולם הבא השולחן של חבר שלך ימלא, ושלך יהיה חסר, ואז תפקה וזה יהיה מוכר. זה נורא והיום. אבל יש לנו מאבק איתנים בין גוף לבין נשמה, ואנחנו חייבים לנצח במלחמה הזאת. וכל אחד מאיתנו צריך לשנס מותני ולהחליט, אני חייב לצאת כשידיע לעליונה במלחמה הזאת. כשאני אגיע לשמיים, בוא יבוא ברינה, נוסע לאומותם. נכון, בעולם הזה זה הלוך ילך ובכו, אני הולך ובוכה, מוריד מעות, יש לי מלחמות, יש לי קשיים, אבל תזכור מה יהיה בהמשך. בוא יבוא ברינה נוסע לאומותיו, ואתה תביא חבילות, אלומות שלמות, של תורה, של מעשים טובים. איזה שפע, איזה עוצמות, מה, לאן אתה הולך לראות? אוי, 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 אוי. עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. מורה לא מיעזרנו על דבר כבוד שמו. שאנחנו באמת נזכה רבותיי לנצח במאבק האיתנים הזה. נזכה לעזרת השם לעלות מעלה מעלה, בנות תורה ויראת שמיים. שנזכה להיות עבדים נאמנים לשם יתברך, אמן ואמן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד ברחוב סביה חתוק השבים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7315.